ברוכים הבאים לשיעור נוסף ברמב"ן על 10 המכות. השיעור הזה זה רמב"ן על התראה. מה הרמב"ן אומר על ההתראה שהייתה לפני המכות או לא הייתה לפני המכות. אנחנו נלמד את דברי הרמב"ן על ההתראה, ואנחנו נשווה אותם, we will compare what the Ramban says, למה שאמר רש"י, וגם למה שלמדנו בכיתה ממפרשים אחרים. והנה לשון הרמב"ן. ויאמר במקצת המכות, התורה אומרת בכמה מהמכות, הלשון, השכם בבוקר הנה יוצא המימה, שהשם מצווה את משה לקום מוקדם בבוקר, ושפרעה יוצא אל המים, אל היאור, ושמשה צריך ללכת אל המים. ועל דרך הפשט, הרמב"ן אומר שהוא מסביר את זה בדרך הפשט, פשט לעומת מדרש, as opposed to מדרש, כי רש"י, אתם זוכרים, רש"י פירש שפרעה חשב שהוא אלוקים, והוא יצא אל המים מוקדם בבוקר כדי לעשות צרכיו, to go to the bathroom. כדי שכל אחד לא יראה. ומשה הלך אליו להראות שהוא יודע את הסיקרט שלו. אבל הרמב"ן אומר, זה מדרש יפה, אבל זה לא הפשט. אני מסביר לפי הפשט. לפי הפשט היה בעת צאת המלאכים בבוקר להשתשע על המים. שהרבה מלאכים היו יוצאים בבוקר. זה הזמן שמלאכים היו יוצאים אל המים לטייל, to take a walk, to take a שפציר בבוקר. וציווה הקדוש ברוך הוא למשה שילך שם. והשם אמר למשה, כאשר פרעה מטייל על יד היאור, תלך אליו לעשות התראה. והטעם, הסיבה לזה, כי בדם, בעבור היותה המכה הראשונה, בגלל שדם הייתה המכה הראשונה של 10 המכות, רצה שיעשנה לעיניו ובלי יראה ממנו. השם רצה שמשה יעשה את מכת דם לעיני פרעה before his very eyes, בלי יראה, להראות שהוא לא מפחד ממנו, אין לו יראה, כמו המילה במשנה, מה אפשר לעשות בפני היראה ומפני הכבוד בזמן קריאת שמע. וזה טעם, וזה גם הסיבה למה כתוב וניצבת לקראתו והתייצב לפני פרעה, שהתורה משתמשת בלשון להתייצב, לא רק לעמוד, אלא להתייצב. משה צריך לא רק to stand before פרעה, אלא to take a stand before פרעה, to stand up to פרעה, להראות שהוא לא מפחד, שיעמוד כנגדו ביד רמה. שמשה יעמוד נגד פרעה with courage, with upraised arm, totally unafraid. וכן במכת הערוב נאמר, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה הנה יוצא המימה. יש לשון מאוד דומה לפני מכת ערוב, שהשם אומר למשה. ובברד, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה. גם בדם, גם בברד, גם בערוב, כל מכה ראשונה בקבוצה. והוא גם כן בצאתו המימה. ואנחנו מבינים מזה שמשה הלך אליו אל המים בכל פעם, אפילו שלא כתוב שהוא הולך אל המים. כי הערוב והברד אשר בהן המיתה והעונש לבני אדם, למה השם אומר שמשה ילך אל המים גם בערוב וגם בברד? כי המכות אלו יש בהם מיתה, death, ועונש, punishment לבני אדם, לאנשים, ולכן רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה לעיני כל העם. השם רצה שכל אחד יראה ההתראה. בדם הסיבה הייתה כדי שמשה יתחיל את הכל ויראה שהוא לא מפחד מפני פרעה. אבל בערוב וברד יש סיבה נוספת
שיש שמה גם כן אנשים, כי בצאת המלך המימה, כאשר המלך יוצא אל המים, ילכו מרבית העם אחריו. הרבה אנשים הולכים אחריו. זה כמו פרייד. יש הרבה אנשים שהולכים לראות את המלך שמה. זה בדיוק להפך ממה שרש"י אומר. המדרש ברש"י אומר שדווקא זה סתר, הוא הלך אל המים כדי להיות לבד, אבל הרמב"ן אומר לא, להפך. הרבה אנשים הולכים אל המים כאשר המלך הולך שמה. והנה יתרה אותו לעיניהם. משה ייתן התראה לפני הרבה אנשים. למה? אולי יצעקו אל אדוניהם לשוב מדרכו הרעה. כי אולי האנשים ששומעים את ההתראה ויפחדו, אולי הם יאמרו על פרעה להקשיב אל משה ולהקשיב אל השם. ואם לא יעשו כן, יהיו חייבים להיענש. ואם האנשים לא יאמרו ככה אל פרעה, אז הם גם כן חייבים עונש. וזה יהיה מגיע להם אם באה מכה ועושה משהו להם, הם חייבים את העונש הזה. אבל בשאר המכות די בהתראת המלך. אבל בגלל שהמכות האחרות אין בהם דווקא מיתה ועונש לבני אדם, לא כל העם צריכים לראות אותם. ומספיק שהמלך ישמע את ההתראה, ועל כן נאמר בהן בוא אל פרעה. לכן הלשון לא לך אל פרעה ומים אלא בוא אל פרעה, שיבוא אל היכלו, שמשה צריך לבוא אל הארמון, ולא הזכיר בקינים ובשכין כן. אבל אפילו זה בוא אל פרעה שכתוב אצל צפרדע, וכתוב אצל דבר, וכתוב אצל הרבה, לא כתוב בקינים, לא כתוב בשכין. למה? בעבור שהוצרך אהרון להכות באפר. כי בקינים אהרון היה צריך להכות את האפר, ואין אפר בארמון. והיכל המלך אין שם אפר, כי היא רצפת בהת ושש, כי יש שם רצפה של אבנים. וכן הוצרך משה לזרוק הפיח השמיימה, ובמכת שכין משה היה צריך לזרוק את פיח הכבשן אל השמיים, וזה אי אפשר לעשות בבית, בארמון, ולכן זה היה צריך להיות בחוץ. והנה עשו אלו השתיים בפני פרעה בהיותו בחצר גינת ביתן המלך. עשו אותם לפני פרעה כשהוא היה אולי בירד, בחצר, או כיוצא בו. Extra Rosenbucks if you can tell me where the phrases Ritzfat Bahat Vashesh ve Chatzar Ginat Bitan Hamelach come from. וזה ממש להפך ממה שאנחנו למדנו מעוד מפרשים, כמו המלבים, שהם אמרו שלא הייתה שום התראה לפני קינים, שכין וחושך. הרמב"ן אומר שכן הייתה התראה, אבל לא כתוב, כי זה לא היה צריך להיות אצל המים, ולא היה יכול להיות בארמון. ולכן זה היה בחצר, אבל לא כתוב, אבל באמת הייתה התראה גם באלו. שאלה ראשונה, לפי הרמב"ן, למה ההתראה לדם ערוב וברד הייתה אצל המים? למה השם שלח את משה אל פרעה דווקא אצל המים? וצריכים שתי סיבות כדי להסביר את זה באופן שלם. שאלה שנייה, לפי הרמב"ן, האם הייתה התראה לפני קינים, שכין וחושך? הסבר. אז לא כתוב בתורה התראה לפני קינים, שכין וחושך. לפי הרמב"ן, האם באמת הייתה או לא? ותסבירו. שאלה שלישית, תן נקודה אחת שלא יסכימו בה רש"י והרמב"ן. One point on which Rashi and Ramban would disagree. לבסוף, התשובה לשאלה המצחיקה, לבדיחה בסרט של רמב"ן על קינים, שאלנו
Eifo efshar limtzo kelev beli raglayim, hatshuva, bidiyuk bamakom shehish'artem oto. You can find a dog with no legs exactly where you left him. V'hashe'elah hamatzchika kan, ma afor. What is gray? V'hatzlacha.